שמתחילים בישיבות ללמוד את מסכת בבא קמא, אז הוא מתחיל שארבע אבות נזיקין הן, השור והבור והמעבה וההבר. כאן דווקא האש, ההבר הוא כתוב בסוף. בארבעת היסודות, האש הוא ההתחלה. אבל בארבע אבות נזיקין, האש הוא הסוף. ארבע אבות נזיקין גם כנגד היסודות. כתוב שהשור שזה הרגל שמהלכת, זה הרוח המהלכת. הבור זה האפר, המעבה זה תאוות התענוגים, השן שאוכלת, זה המים, כמו שכתוב בתחילת התניא. בסוף, ההבר, האש, הוא בסוף. יש על זה תורה של הבעל שם טוב. מה זה בנפש? ארבע אבות נזיקין. זה גם מאוד מאוד קשור לבחורי ישיבה, לצעירים, מה זה הנזיקים שצריכים להיזהר ולהישמר ולבטל אותם. השור, הוא אומר שדווקא השור זה מלשון אשורנו, אומר הבעל שם טוב. זה ההסתכלות, להסתכל על מה שלא צריך להסתכל. זה השור. זה המזיק הראשון. כמו היום יש הרבה דברים שלא צריך להסתכל עליהם, זה נמצא בתוך המחשב. אז אם כן, המזיק הראשון היום זה שמסתכלים במחשב במה שלא צריך להסתכל. וכנראה שמהמחשב זה גם מתפשט גם לרחוב. שור זה הסתכלות. בור אומר שהמזיק השני בנפש זה בטלה. בור זה כמו שתי בור. ביידיש אומרים פוסטקייט. שמישהו בור. זה גם כן אחד שנכנס לבית מדרש, אבל בקושי פותח את הגמרא. הוא שורף את זה, לא אש, אבל שורף את הזמן, הוא מבלה את הזמן שהולך לישון, הוא אוהב לישון. זה נקרא בור. אחר כך מעבה, זה פשוט, זה שן, הוא אוהב לאכול. בלשון של הבעל שם טוב שם כתוב, אוכל כל דבר, כל מה ששמים באוכל. כמו באמא שהולכת. וביער בשדה אחר, זה גם נקרא הבערה, ביער. גם הרגל וגם השן, הכל זה בסופו של דבר, הכל חוזר להבערה. ובסוף, אחרי כל זה, הוא כועס. האש זה הכעס. אז קודם הוא מסתכל, זה ארבע אבות נזיקין, קודם הוא מסתכל מה שלא צריך להסתכל. אחר כך הוא מתפטר מהתורה. אחר כך הוא אוכל סתם. בסוף הוא כועס. כעס זה תגובה לפגיעה נדמת. נדמה לי שמישהו פגע בי, או אני יכול לכעוס גם כן, אולי מישהו פגע בך ואני אוהב אותך, אתה החבר שלי, או אתה הבן שלי או האבא שלי.
מישהו פגע במשהו, במישהו שאני אוהב, או שאני אוהב את עצמי, או שאני אוהב מישהו אחר. ככה נדמה לי, זה התגובה, זה לכעוס. חז"ל אומרים שכל מי שמעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל עוונותיו, ותפילתו מתקבלת. ואומרים את זה דווקא על רבי עקיבא. שרבי עקיבא היה מעביר על מידותיו, ותפילתו התקבלה בשמיים. כתוב בחסידות שלהעביר על המידות זה להגיע לשורש י"ג מידות הרחמים, שזה למעלה מהשכל, זה גם זה בקטע. זה כמו עובר לעשייתן, שעובר זה מקיף מלמעלה. להגיע למעלה מכל המדידה וההגבלה של הנפש. מידה זה לשון גבול. ושם האדם הוא עין. לכעוס זה פרי של ישות. אם למשל על עצמי, אם אני לא כאן, אם אין אני, אז אי אפשר גם לפגוע בי, בגלל שאין שום דבר במה לפגוע. וממילא אין כעס. אז ככה מוסבר בחסידות, שמי שמעביר על מידותיו, הכוונה שמגיע למעלה מכל המידה, למעלה מכל המודע של הנפש, ושם הוא בחינת העין, וממילא הוא לא כועס. וממילא הוא גם כן מעורר את מידות הרחמים של הקודש ברוך הוא, שזה נקרא שתפילתו מתקבלת, כמו שחז"ל מספרים על רבי עקיבא. לא לכעוס זה גם לשמוע את החרפה שלך, ביזיון שלך, או מה שלא יהיה, ולשתוק. יש לשתוק שהאדם מבליג, ויש לשתוק שהוא פשוט, כמו שאמרנו, שהוא למעלה, זה לא פוגע בו. הוא לא פגיע. יש פסוק, תולה ארץ על בלימה, חז"ל דורשים את זה, זה הבולם פיו בשעת מריבה. אבל שוב, יש בזה כמה מדרגות. יש מדרגה שאדם בולם מתוך זה שהוא מבליג, עושה התקפיה. אם צריך לעשות התקפיה, לא לכעוס, אז אתה גיבור. כתוב איזו גיבור הכובש את יצרו. מי שבא לכעוס והוא מתגבר על זה, והוא כובש, שהוא מבליג, אז זה עבודת השם בספירת הגבורה שלו, במידת הגבורה שלו. אבל מי שלא מגיב בגלל שהוא לא פגיע בעצם, זה כתר.